ועוד. מתן? כן? שלום, מדברת סברינה מדואר ישראל. בדיוק אני מתקשר אליך. אוקיי, אז הנה אני התקשרתי. אני צריכה פרטי אשראי כדי לשלוח לך את החבילה. פרטי אשראי את צריכה? אני בדיוק שחררתי אתמול, הייתי באתר, בהכל, שילמתי את המיסים. כן, אבל לא את העמלה של דואר ישראל, שזה 81.90. אני צריך לשלם עמלה של דואר ישראל, למה? מה זאת אומרת? אנחנו מאחסנים לך את הסחורה. כן, אבל זה לא היה תלוי בי על מה שקרה פה, זה... זה לא קשור, כל אחד שמשחרר דרך ימס משלם 81.90, זה עמלה לדואר ישראל. הבנתי אותך. טוב, אני אשלם לך, אין לי ברירה. חכי, אני אביא לך את הפרטים. בסדר. דקה. אוקיי. רגע. קודם כל, על שם של מי אתה רוצה את הקבלה? אוקיי, אז עכשיו שם הלקוח. כן. בסדר. אני ארשום לך בכתובת את מספר החבילה. 82, שתדע על מה מדובר. או שאתה רוצה את הכתובת שלך, לא יודעת. איזה כתובת? לא הבנתי. יש לי פה מקום פנוי לרשום כתובת. אני רושמת עוד מספר חבילה או את הכתובת שלך, את הרחוב, את העיר. לא יודע, לא משנה לי. אתם שולחים את זה אליי, את החבילה, נכון? נכון. טוב, מה הטלפון? 0? 0. בסדר, רגע, אני מאשרת. אוקיי, יצא קבלה, לשים לך אותה לחבילה? כן, אפשר. תוך כמה זמן זה יגיע? אני כבר מחכה בתהליך הזה, תהליך כל כך ארוך, הרגתם אותי. לא, זה בגלל הקורונה, מה זה קשור אלינו? לא, אני אגיד לך מה, משרד התקשורת, עד שאת זה... ברור, לא, אבל זה עניין של תקנים, אבל גם תיקח בחשבון שגם הקורונה פה שיבשה לנו את כל העסק, זה לא אנחנו. הכל יתעכב, המשלוחים יתעכבו, הכל יתעכב, זה לא קשור אלינו. אתה מבין? אנחנו רק מאחסנים, אנחנו לא מעכבים. התקשורת מעכבת, המטוסים מעכבים, הדואר לא מעכב, אין לנו אינטרס. רגע, אתם לקחתם לי 80 שקל על האחסנה? לא, 70 שקל לקחו לך מילי המכס, אנחנו לקחנו 81.90 על זה לא אחסנה, זה השליחים שלנו שמעבירים את הסחורה, זה הדלק, זה אחסנה, זה כוח אדם שמתעסק בחבילה, זה כספים, אנחנו לא עובדים לשם שמיים, אנחנו צריכים להתפרנס, אוקיי? אז זה חלק מהעניין, בסדר, זה יגיע אליך, ביי מתן, להתראות. רגע, אבל תוך כמה זמן זה יגיע? אני לא יודעת, אל תתפוס אותי במילה. זה אמור לצאת, מתי אמור לצאת החבילה שלו? היום. יופי, טוב. היום, בסדר? להתראות, שלום. ביי ביי. את השיחה